בראוני הם אחד הקינוחים המהירים והאהובים. כשמתחשק פתאום עוגת שוקולד עשירה, הם המוצא המהיר שלי, אבל הפעם, במיוחד לטבעונים. בראוני, טבעוני. אני מתחילה עם השוקולד. אני משתמשת בשוקולד של מקצועני, מתאים גם למטבח הביתי. מוסיפה את החמאת קוקוס. תראו את הסיר המגניב שלי, זה סיר בן מרי בילד אין. יש לו פה מים בפנים, ואני יכולה בראש שקט להתחיל עם המסה של הבראוני בזמן שהשוקולד וחמאת הקוקוס נמסים. ואני מתחילה, מה יש לי? מעדני סויה וסוכר במיקסר. ואף גיטרה. בראוני זה לא משהו שצריך להקציף יותר מדי, רק ככה לבחוש אותו רגע. הסויה זה בעצם הביצים של העוגה, סוכר חום בהיר, אגוזים, קמח קוסמין, הכל ביחד. בבראוני שלי אני משתמשת בקמח קוסמין מלא ואורגני, הוא נטחן, מאגרים בשלמותו והוא מכיל אחוז חלבון גבוה, סיבים תזונתיים, ויטמין B ומינרלים. ואני מפעילה את המיקסר. השוקולד שלי מוכן, יש פה ריח נפלא של שוקולד בבית. נמס לגמרי גם החמאת קוקוס. אני אוריד אותו מהאש וחבר אותו בעצם למסה. אוקיי, אני עוזרת קצת למסה, הרבה פעמים היא נדבקת למיקסר, מסביב. נותנת עוד כמה סיבובים קצרים, ותכף אני אמזוג את הבראוני לצוות. זהו, המסה שלנו מוכנה, יפה, טעימה. ועכשיו אנחנו נמזוג אותה לתבנית ולתנור. אני לא משאירה שום מסה בקערה, כל התבנית. מיישרת קצת. וזורה הרבה הרבה אגוזי מלך קצוצים מעל. אם בא לכם לגוון ולשים שוקולד לבן, צ'וקולד צ'יפ, אגוזי לוז, מה שאתם אוהבים בפנים. אפילו פרוסות בננה או דובדבנים. זהו, עכשיו הבראוני נכנס לתנור. 150 מעלות, משהו כמו 25-30 דקות. עדיף להתחיל עם 25, לבדוק את זה ולתת עוד כמה דקות אם צריך. הבראוני שלנו מוכן. נתתי לו אחרי אפייה משהו כמו איזה שעה להתייצב במקרר לפחות כדי שאני אוכל לחתוך אותו. זה הזמן לחתוך. אפשר לחתוך אותו לקוביות קטנות, כמו עוגיות. אפשר לחתוך אותו לביסים גדולים. והכי חשוב, להחביא כמה בפריזר, כדי שיהיה לרגע שבא משהו מתוק בבית ואין. אני אישית אוהבת את הבראוניז האלה יותר מהבראוניז הרגילים. הם פחות מתוקים בעיניי ומלאים באגוזים.